כן? כן. אני לא פנוי עכשיו. אני באודישן. בסדר, אחר כך. זה חלום שאני מגשים. וגם כן, התפקידים שאני עושה פחות או יותר, אני גם מקבל איזה, כמובן, אהבה קצת. גם המשפחה מפרגנת. יש בזה איזה מסר, כאילו אני כבר, הספירה לאחור, 50, אתה יודע, הגיל. אני רואה, אני משאיר משהו לנכדים, לא מעבר לזה. כי ההורים שלי הם פרימיטיביים, הם סגורים בתוך עצמם, וזה... שחקתי. זה, דודת שרה, שבלון, מציצים, עיניים גדולות, מצלת ומציל. חור בלבנה, אתה נגול, כל ממזר מלך. מה זה מושי? מושי וינטרטור. בסדר. קיץ של אביה. כן, קיץ של אביה. אפשר להגיע למאגור. שחקת שם? בתור מוביל מסעות. בתור מסע, עם המיטה. חורף, תרים. ישר, יפה. בוא אליי, בוא איתי, מרזלי, בוא. ישר, איך שאתה ישר. לא בכוח, שימון. בסדר, לא בכוח. מרזלי, תרים למעלה. אבולבנת, שחקתי. אבולבנת, חושלוש, שיחקתי. אומן זה יהיה, שחקתי. התימוני, שיחקתי. זה עם שייקה אופיר ומדלין קריפית. החורף האחרון עם קטרין קווילין ויון אליאן. שיחקתי. מיכל שלי. מחבואים. שיחקתי. צ'ארי וחצי. אבל איפה נוס סנוקר? אתה השתערבת במשהו כמו איזה 300 סרטים ישראלים. ועדיין, כשאתה הולך ברחוב, אנשים לא מזהים אותך. אתה לא שואל את עצמך? לא, היום מזהים אותי. הם אומרים לי, תסלח לי, אתה דומה ללא... זה אליאס. כן, אתה? לא, אני אומר, לא, אני לא אליאס. אני רק דומה לו. מזהים אותי, בתור, כמו בדמות אליאס, אבל אני לא אליאס. כבר 50 שנה אני במקצוע הזה, ואני רוצה להיות פעם אחת שחקן, באמת שחקן. אסי דיין אמר לי, אתה מוכר בתור ניצב, לא בתור שחקן. תשאר מצב. מכירה את חובב, ברזילי? לא. אתם מכירים את חובב? לא, אני לא מכיר. אני מכירה אותו. את מכירה את חובב? כן, אנחנו הרבה שנים יחד. התחלנו לפני טייקטו. שולי, את מכירה את חובב וברזילי? לא. פעם שמעתי את ריבו אדנה, תראו את הניצבים, הם מסתכלים עלינו. ודווקא אנשים הרבה יותר גדולים מתייחסים מאוד יפה, אפילו ססון גבאי שעשיתי איתו סרט. היה מאוד נחמד. ככל שהשחקן הוא יותר בן אדם חשוב וגדול וטוב, הוא מתייחס הרבה יותר נחמד מהקטנים שרק עכשיו התחילו. אגב, מה שהיא אמרה, שהייתי בצילומים של אורנה בנאי, וראיתי שם שניצבת מצטלמת עם רמי אויברגר. והיא אמרה לי, אני תמיד עושה את זה, ואז אני מאוד התביישתי. בכל זאת לקחתי אומץ וניגשתי אליו ואמרתי, אוכל להצטלם איתך? אז אמר, בטח, בשביל זה אני פה. וזה נורא ריגש אותי. בוא נתחיל מזה, כן. אוקיי, בבקשה. אני מוכן. יש לך שקט עכשיו. בוא ננסה אחד, מצלמה. אק. הקטע באמת שיש את החשק הזה להגיד משפט. כאילו, לעלות בדרגה ולהגיד איזה משפט. כאילו, להרגיש קצת, להרגיש יותר מה עושה שחקן.
שבת. הנה, עכשיו, השני מימין. איפה? התמונות כאילו מרחפות. רואים שנייה אחת ותכף. תחזיר, תחזיר אחורה. רק את החדר הזה. טוב. הנה. איפה? השני מימין. השני מימין. הנה מצאתי. איפה זה? זה העבודה שלי, וזה הסרטים היה מקודם ההובי שלי. ואחר כך התחלתי שזה עבודה, העבודה המרכזית שלי. אבל בכל זאת אני לא הסתפקתי בסרטים, אז נהייתי מנקה מדרגות וחצרנות וזה, וזה מספק אותי. אתה נשאר למלך הסטטיסטים. נו, אבל גם למלך הסטטיסטים מוכרח שיהיה לי עוד עבודה, שיחזיק אותו.